נציבי יום, רונית ענאל בת מרגלית, תזכה בהצלחה במשפט נגד הקבלן ובתביעה נגד ביטוח לאומי, ותזכה לזיווג מדויק, אמן ואמן. לעינוי נשמת שרה בת שמעה למשפחת בני משה ולכל הנשמות שאין מי שילמד עבורם תורה. הודיה בת הדסה שהניתוח יעבור בשלום ותקום על רגליה בריאה ושלמה. רפואה שלמה לאבנר בן ויקטוריה ויחזור מהרה בריא ושלם ברמה חבריו. בזכות נציב יום יהיה רצון שצבי בן נורית יזכה להרבות בזיכוי הרבים לאין שיעור ולהיות גורם משפיע באופן משמעותי להבאת הגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. וקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לציון בן יהודית, מהרה אמן. אנחנו בחלק כף ב', הכרת הטוב וכפיות טובה. הכרת הטוב מושלמת כשהמקבל משלם. כשעושה טובה לחברו, ראוי הוא שמיד שיוכל לבקש מהמקבל שיעשה לו טובה, שיבקש זאת ממנו. כמו שאמרנו אתמול עם הקדוש ברוך הוא אומר, העירו לי. תדליקו את המנורה בית המקדש. כנגד השמש אני מעין לכם, כאילו, בשביל שלא תהיו חייבים לי. ובכך לא ישאיר את חברו בהרגשת בעל חוב כלפיו. בספר עלי שור, חלק ב' עמוד ר' פי א', כתב שזה הטבה מושלמת לחברו, כשאתה עושה טובה, ומבקש איזה משהו קטן, אם אתה יכול לעשות לי זה, בשביל שהוא ייפטר כאילו מהחוב, מהתשלומין של הכרת הטוב. זה נקרא הטבה מושלמת. וגם מקבל הטובה, ישתדל ויחזר אחר המטיב לו, כדי להחזיר לו טובה. אם קיבלת טובה, תנסה תמיד לראות איך אתה מחזיר את הטובה, להחזיר לו טובה. זה בקונטרס הכרת הטוב. בטיב התורה כתוב, הדרך הנכונה בהכרת הטוב בין הנותן למקבל, זה שלא יחזיקו טובה לעצמן. יעקב אבינו הפציר בעשיו לקחת ממנו את המתנות. וגם אמר לו שכשאתה לוקח ממני אתה עושה לי טובה שאתה לוקח ממני. והפציר בו עד שלקח. כי הוא אמר שיש לו קול והוא זה ולא זה. והפציר בו בסוף הוא לקח. אז רואים ש... יעקב אבינו נותן על מנת לתת ומבקש שיעשה לו טובה שהוא מקבל. זאת אומרת הוא לא מרגיש אני נותן ואתה חייב לי. הפוך, אתה עושה לי טובה שאתה מקבל ממני. וכן רואים גם באברהם אבינו שבאו אליו המלאכים, אמר להם שהם יעשו לו טובה ויאכלו אצלו. כי על כן עברתם, בקש מהם תישארו, תסעדו. כי אכן כך היא דרך הקדושה, והדרך הקדושה, וכל הצועדים בה, שהם עושים טובה למאן דהוא, נותנים לו הרגשה שהוא בעצם נתן להם והם קיבלו.
כאילו, לא אני הנותן, אני המקבל, כאילו. מרגיש, נותן לו הרגשה שכשאני נותן לך, אני לא נותן לך. אני בעצם מקבל ממך. זה שאתה מסכים לקבל ממני, אתה עושה לי נחת רוח. אבל הרשע, כשהוא לוקח מאחרים, הוא נותן להם את הרגשה שהוא עושה להם טובה, שהוא לוקח. כאילו, מה אתה מביא לי? טוב, נו, תשאיר את זה פה, עושים את זה שם. זה. נותן הרגשה שהוא עושה לך טובה שהוא לוקח. הנותן, צריך לתת הרגשה שהוא מקבל. אבל מה עושה הרשע? הוא נותן הרגשה שהוא עושה לך טובה. וגם להפך. אם יגיע מצב חלילה שאדם יצטרך לבריות, צריך לאחרים. יזהר לא לתת לנותנים את ההרגשה שהוא לא צריך זאת. כי אחר כך הוא לא יכול כבר להודות לנותנים. זו מידה של עשיו הרשע. ולא ממנו אנחנו לומדים. אלא המאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, שלימדו אותנו להכיר לנותן, להכיר לו טובה, להודות לו מעומק הלב, וכשהם נותנים, יש לתת למקבל את הרגשה שבזה שאתה לוקח ממני, אתה עשית לי טובה גדולה. ככה צריך להרגיש. בדעת תורה, לרבי ירוחם, זכר צדיק ברכה, פרשת ויגש, על הפסוק ועתה לא אתם, בראשית ממהי חטא, כותב, הנה טבע האדם כשעושה טובה לחברו, דוחה גמול טובה שמחזיר לו החבר, ואומר לו, אין צורך, עשיתי לך את זה בלב שלם, אין צורך על השכר בטובי. זאת אומרת, מה טבעו של אדם? שהוא עושה טובה לחבר, והחבר רוצה להשיב לו טובה, לגמול לו טובה על מה שהוא הטיב לו, אז הוא דוחה את זה, דוחה את גמול הטובה. בא להחזיר לו, לא, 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 אין צורך, אוי, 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 אני עשיתי את זה בלב שלם, לא בשביל לקבל בחזרה, אין צורך. מצד שני, כשהוא עצמו מקבל טובה, הוא רץ מהר להשיב לחברו, כי גמולו הטוב. כי אומר, לא יפה לו להחזיר לו בטוב על הטובה שעשה לי, אז מה הוא רוצה? תכף נראה. בהשקפה הראשונה, זה נראה מידה שהיא מעולה. הוא נותן ולא מחכה כאילו לקבל טובה בחזרה. וכשהוא מקבל, הוא רץ מיד להחזיר. זה נראה דבר טוב, לא? בהשקפה הראשונה. אבל אם ניכנס לשורש המידה, זו אחת מן הגרועות. כשעושה טובה לחברו, והוא דוחה את קבלת הטובה לעצמו מהחבר, זה בשביל שהוא רוצה להרגיש הנותן, המעניק. עכשיו החבר שלי חייב לי, וככה אני רוצה שהוא יישאר. חייב לי. אבל אם הוא יחזיר לי, אז כבר הוא לא חייב לי. אבל אני רוצה שהוא יהיה חייב לי. זה מידה גרועה. אם יקבל טובה חזרה,
יתבטל החיוב של הכרת הטוב, ואז הוא כבר לא חייב לי, ואני רוצה שהוא יהיה חייב לי, שיהיה משועבד, שיהיה כמו עבד שלי. גם בצד השני, אותו מקבל טובה, ממהר להחזיר טובה. כי אם הוא לא יחזיר את הטובה, הוא יהיה משועבד עכשיו לחברו, והוא יהיה העבד שלו. ולכן הוא תמיד הרגיש חייב בשביל אותה טובה, לכן הוא רץ להשיב טובה כדי להשתחרר מעבדות עולם. שלא כל פעם שהוא יראה אותו, הוא יזכור שהוא חייב לו, שהוא חייב לו. בהרגשה הזאת של חייב, של עבד כזה, משועבד, להחזיר את הטובה, לא טוב לו. אז זה לא נובע ממידות טובות. זה נובע מזה שאתה רוצה שאנשים יהיו משועבדים לך, ואתה לא תהיה משועבד להם. אבל לעומת זאת, אומר המכתב מאליהו בחלק ב', עמוד 223, המסרב לקבל טובות. משום שסובר שלא תהיה לו יכולת בידו להכיר טובה כראוי, ועלול להרגיש עצמו כבעל חוב וגזלן, כי אם הוא יקבל ולא יחזיר כפי הראוי על פי האמת, אדם כזה הוא בעל מדרגה גבוהה. שמואל הנביא לא היה נהנה מאף אחד, היה הולך הוא וביתו. כל מה שהוא מצטרך, היה הולך, שלא יצטרך לבריות. אלישע היה מקבל מאחרים. אבל שמואל לא ככה הייתה מידתו. אז יש פה סירוב לקבל טובות, אבל לא מהסיבות שהשני יהיה עבד שלי וכולי, כל החשבונות שאמרנו, הוא וגם לא שיהיה משועבד, הוא סובר לא יהיה לי יכולת להכיר טובה כראוי, ואז אני חושב גם בעל חוב וגם גזלן. אם לא החזרתי את מה שראוי להחזיר, אז לכן הוא לא נכנס לזה ולא מקבל מאף אחד טובות. זה נקרא בעל מדרגה גבוהה. ויתכן, אומר המכתב מאליהו, שזה הטעם שנאמר במשלי, ושונא מתנות יחיה. כי איזה חיים יהיו לאדם שהוא מקבל מתנות חינם? הרי אפילו הקדוש ברוך הוא כשברא אותנו יכול היה לתת לנו את הכל בחינם. הוא לא נתן לנו בחינם. למה לא נתן בחינם? שלא נהיה אוכלי נעמה דחיסופה. אוכלים לחם חינם. הרגשה לא טובה. אז לכן שונא מתנות יחיה. כי איזה חיים לאדם שמקבל מתנות חינם ואחר כך הוא משועבד כל ימיו לנותן. ומי אמר שהוא יוכל להחזיר? לכן שונא מתנות יחיה. ואכן גדולי ישראל נזהרו מאז ומעולם שלא לקבל מתנות וטובות הנאה מזולת, כדי שלא יאלצו להשתעבד להם, ואז לא יוכלו לעמוד בהתחייבויות. תאר לך עכשיו, כן? אדם גדול מקבל מתנות הרבה, מרעיפים עליו הרבה הרבה. עכשיו הוא יודע את גודל החיוב. אז עכשיו כמה זמן הוא צריך לבזבז בשביל להחזיר ולהחזיר ולהחזיר ולהחזיר? החיים יכלו. ואולי הוא לא יעמוד כפי האדם, כי תלוי מי הנותן. אם זה אדם מעוט יכולת ועשה מאמצים גדולים. אני אתן לכם דוגמה. היה יהודי
יקר בשם גבריאל. הוא היה גמד, 70 סנטים. והוא היה אוהב אותי מאוד, חזר בתשובה דרכי, והיה בא אליי בכל פורים, והמביא לי את הסלסלה הכי גדולה שיכולה להיות, בגודל כזה, מלאה בכל מיני דברים, יותר מהגודל שלו, פי שתיים. היו מרימים לו את זה, הוא לא יכול להרים. היו לו ידיים קטנות כאלה, קטנות. ואני כל כך ערכתי את המאמצים שלו וההשתדלות להביע את אהבתו וזה פה ושם. כשהוא נפטר, אז קניתי חלקת קבר איפה שהוא נמצא, בחלקה התימנית בירושלים של שומרי שבת, ושנה שלמה תרמתי לו מהזכויות של מה שאני מדבר בדרשות. ואני מקווה שיצאתי ידי חובה. כי לפי היכולת שלו, זה גם האמצעים לא היו לו אמצעים. הוא היה חי ממה שנותנים לבעל מוגבלות. ואין, הוא לא, אין, לא פעם אחת פחות, תמיד בגדול. ולא רק זה, תמיד רואים אותו בסרטונים משנים שהוא מלווה אותי, אני מחכה לי תמיד בכניסה להרצאות ו... משהו, משהו. הוא היה אמיתי, אמיתי. יש כאלה שזה אינטרסנטים, ברגע שהם ייפגעו ממשהו, זה יהפכו את עורם, יהיו זה... אצלו הרגשתי שזה אמיתי. אז אם אני כבר מספר לכם את זה, אז אני אגיד לכם עוד משהו. כמה אני צריך להחזיר טובה לרב שלי, הרב שפיר הזה, זכר צדיק לברכה, שהוא עמד לימיני ותמך בי ובלם את כל המסתינים והמקטרגים שהיו עולים אליו כל היום בשביל לדבר בשרה, עד שהוא צריך לכתוב את המכתב המפורסם שהוא כתב לי, תימתו גם של הרב קניבסקי, וחתמו על זה גם הרב אוירבך וגם הרב מיכל יהודה לפקוביץ', ארבעתם חתמו על אותו מכתב. אז בציון שלו ביום הפטירה אמרתי לו שמהיום הוא ממשיך להיות שותף איתי 50% בכל הזכויות שלי, לא על העבר, מכאן ולהבא. מה? צריך לדעת להעריך. יש שאינם רוצים לקבל מחבריהם מרוע לב, כי לא ירצו להתחייב להם הכרת הטוב. ובאמת ככה ראוי להתנהג כלפי רשעים. לא לקבל טובות מהם, כדי לא להתחייב עליהם, כי אתה עלול לבוא להחניף להם. ולכן אמר אברהם אבינו, עליו השלום למלך סדום, אם מחוט ועד שרוך נעל, ולא תאמר אני אשרתי את אברהם. אבל יש מי שאינו רוצה לקבל, משום שסובר שלא תהיה יכולת בידו להכיר טובה כראוי, כמו שאמרנו בצדיקים. ואז הוא ירגיש את עצמו בעל חוב וגזלן. אדם שמסרב לקבל משום זה הוא בעל מדרגה גבוהה. זה שורש העניין של אמירה די לקדוש ברוך הוא. שכתוב בפסוק, עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, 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 די. אני אביא לכם כל כך הרבה שפע עד שאתם תגידו די, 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 די. וזה השורש של אמירת די לקדוש ברוך הוא. כי יש והנברא מרגיש את עצמו
כל כך שפל ובטל כלפי הקדוש ברוך הוא, עד שהוא מוצא בליבו בהרגשה אמיתית גמורה, שכל מה שהוא יעשה, וכל מה שהוא אומר, כדי להכיר טובה ולהודות לשם יתברך על רוב חסדיו, זה כלום באפס לעומת החוב. לפי הטובות והנפלאות הבלתי פוסקות והחסדים הבלתי מוגבלים והבלתי נמדדים שהשם מעניק לו. סיפרתי שפעם מישהו אמר לי, תברך אותי, יש לך הרבה זכויות. אמרתי לו, יש לי הרבה חובות. כי על כל הזכויות שהשם נתן לי לזכות, נהייתי בעל חוב יותר גדול. איך תחזיר עכשיו לקדוש ברוך הוא? אם הוא מרעיף עליך כל כך הרבה טובות, ואתה זוכה לזכויות, אז אתה נהיה בעל חוב יותר גדול. זה אנשים לא מבינים. על כל יום שאתה בריא, שקיבלת יום, אתה, אם תתחיל מהבוקר, מהקימה, עד שתלך לישון רק להודות לשם, לא עשית שום דבר, כלום. עד כדי כך שאומר רבנו בחיי, שאם תקיים את כל המצוות ולא תעבור שום עבירות, כל ימי חייך, אתה לא מחזיר בזה אחת מאלף אלפי אלפים ורוב ריבי רבבות פעמים הטובות שעשית עמנו ועם אבותינו. אתם שומעים? אז כמה אנחנו צריכים לשמוח שהקדוש ברוך הוא מעניק לנו בכלל חיים? הרי זה אוצר שאין כדוגמתה. אתה יכול לאסוף כל כך הרבה מצוות שזה יותר מיהלומים. כל רגע ורגע, כל רגע ורגע. כמה צריך לשמוח בזה? לכן, ושמחת בימיך והיית אך שמח ושמחת בימיך והיית אך שמח ושמחת והיית אך שמח ושמחת והיית אך שמח ושמחת בימיך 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 והיית אך שמח. חזק וברוך. תודה. תודה ללאה דרעי על ההפגנה המחברת, המאחדת, עם הרבה הרבה פנייה לשמיים, עם תשובה, קבלת מצוות, כל השאר. היה קידוש השם של יהודיות שבאו והתאמצו ועזבו עבודה ועזבו את הבית, לקחו את הילדים וטלטלו את עצמם, אלפי נשים, והגיעו לשם, קידוש השם כאין דוגמתו. מצד שני, צוותי טלוויזיה באו שם בשביל להוציא מזה זולל מיקר. כנראה הם יעשו על זה כתבה, בטח לחלל את השבת. והביאו הליקופטר פעמיים שיפריע ויעשה אבק ויעיף עליהם. משהו לא יומן. במשטרה שמה ביטלה להם את הרמקולים וכולי, משהו, עיכובים, אבל הם עמדו איתנות עד שעות הלילה, והחביבי קיבלו עול מלכות שמיים, בתשובה, באהבה, ביחד, ממש קידוש השם מרגש, וקרוב יצא סרט מלא על כל מה שהיה ומה שדיברו, וזה רק התחלה, המשך יבוא.
רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה קודש ישראל לפי כוח, ירבו להם תורו ומצוות, שנה אמור אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.